שלום. סוף סוף איזה מישהו... אתה השני. נעים מאוד. נעים מאוד. יוסי. יוסי, יעל, נעים מאוד. שלום אח גדול. שלום אח גדול. אם תצליחו לגרום לדיירי הבית להכניס אתכם, את שניכם, לרשימת ההדחה הראשונה, האח הגדול יעניק לכם את החסינות. אתה יוסי תפלוש ותהפוך לדייר הדביק ביותר בתולדות האח הגדול. את יעל תהפכי בשבוע הקרוב לדיירת המבאסת ביותר בתולדות האח הגדול. חולה עלייך, נשמתי. נשמתי. מה, פרוות שועל הזאת? זה לא פרוות שועל, זה פרוות סינתטית. אוקיי, בסדר. זה לא אמיתי, זה פלש. וואי, איזה מטבח, יעל, עמוד. גועל נפש. אני מת על זה. את לא אוהבת? פשוט מגעיל. יא, כיסא כזה מנומר על הזברה. מה ההתלהבות? יא, אני חולה על זה. נעים מאוד יוסי. נעים מאוד יוסי. יעל. יעל. שלום יעל, אני קים. נעים מאוד. היי יוסי. אני אביבית. אביבית, איזה יפה. איזה נעימה. סתם, בא לי לדעת, אף אחד לא יודע. איך קוראים לך? יעל. נעים מאוד יעלי. יוסי, יעלי, נעים מאוד, אני קים. היי קים. נעים מאוד. איזה יפה, מדהימה. שלום אביבית. זהו. בואי תראי את הפרישידל. מפוצץ. יואו, איזה בישולים, איזה בישולים, תעשה אמא. חצילים עם אור. לא, אני בשלנית, חבל לך לא, לזמן, גם זה אני. התחום שלי. גם אני. למה, אתה פחית? אני קונדיטורית. אני מעצב שיער. תעשה לי פני ובייבלי זמן. הכל אחותי ותזרוק לו ונעשה עליו אור. סליחה יוסי, אתה יכוס שומפן עכשיו. אני אביא לך אחותי היה. אני יכולה לבוא איזה מציצים האלה. את רואה? כפרה עליך. דורסת ודורסת. אני אביבית. היי, נעים מאוד. עוד אחד. עוד אחד. רגע. ברוכה הבאה. אמא. מה קרה? בחוץ אנשים לא צריכים להתחרות ביניהם על מיליון שקל שהולכים רק עבור אדם אחד. בחוץ לאנשים יש אינטרסים משותפים. הם לא צריכים להדיח אחד את השני. הם יכולים לשתף פעולה, לפעול ביחד. אז מה שקורה פה הוא רק משחק. בנות, בואו תכירו. שיהיה לך בהצלחה, אחי. קים. קים? לגמרי קים. אמיתי? שם במה. לא, שם במה. אני חשפנית פה באחד אמרו שאתה חשפנית. לה קוראים אביבית, כמרש, אדוני יעזור לי. הוא שקט, לא מזיק, שקט, קח לו זמן לצאת. מה קורה? הרסת אותי עכשיו. איך הגעת? דרך מטוס הורידו אותי עכשיו. תגיד לי, זה אמיתי? לא, את בחלום. הלשון שלי התייבשה. בואי, תביאו למים, בואי. כיף, יהיה לך כיף. נעים מאוד, נעים מאוד. זה רגב. רגב. כן, אמיתית ותודה. אתם ביחד? הכרנו פה. אתם נראים זוג. שנזכה לעשות טוב לעם ישראל ולשמח אותם ולעשות להם את הכי כיף של העונה בעזרת השם. בעזרת השם. היי תמיר. מגיע לך. גדול. תודה ממי. זה חמוד. תודה. אני לא יודע מאיפה. אני מכיר אותך. זה ריצ'רד גיר מאישה יפה. תמיר, כן? לא, הוא אמר שאוהב את הסרט של אישה. זאת אישה יפה. כן, וזה ריצ'רד, כן. בוא'נה, איזה כיף פה. שיך, איזה בית. מה זה?
איזה בת, אבל אין פה טלוויזיה. זה, מה זה? סתם, זה כאילו אולי מישהו ידבר. כן, זה LCD, אבל אולי מישהו מדבר וזה בתוך זה. אין פה כלום. תקשיב, אני לא מרגישה שאני בתוך בית. פאמילי, לא. תוריד את ג'קט, עכשיו. אין פה הרגשה של... למה? לא, סתם, נחזור לך. אין פה הרגשה של בית. שכאילו מצלמות. במובן החיובי. כן, אין פה הרגשה שמצלמים. אין פה הרגשה של קהל, כאילו אין עולם בחוץ. אומרים שאחרי דקה וחצי כבר והתורה, זה כאילו... פשוט מטורף. נכון, רני? איך קראת לי? רני. את מבסוט מהתכשיטים שלה? אתה אוהב, חכה, יש לי שורנל. אתה תראה איזה דברים. מהנחש הזה. יש לי משהו בשבילך שהבאתי. בוא נסביר לך מה זה. זה 22 יהלומים. היהלום השלישי, 23 זה יהלום ורוד. זה העין שלו. תקשיבי, יש לי משהו שהבאתי איתי. מה? אני לא מתכוון לשים אותו. למה? כי... מה זה יהלומים? כן. אני אתן לך אותו פה לתקופה הזו, אם תרצה. וזה גם יהלומים, זה יהלום חום וזה שתי יהלומים צהובים. לא, רואים שיש לך... יש לי טעם. שיק. יש לי שיק, כן. נו, אבל למה לא יורדים אנשים? איך קוראים לך? אני סופי. נעים מאוד. אני אביבית. אביבית. נעים מאוד. היי. אני איתם. איך? איתם. נעים מאוד, אביבית. אביבית? אוי, מה זה? אביבית, איך קוראים לכלב? וולטר. לכיף אותי. אמא שלי הייתה מתחרפנת עם הוא מבין מה טוב לו, בסדר. אמא שלי מבין. שאלה. כן. איך קוראים לך? זיווה. את זיווה. אבל באמת, ואני ראיתי אותך יורדת, אמרתי, אני חולמת? יש שבת יפה, אז נעשה קידוש השם, בעזרת השם. תשמע, דבר כזה? זה הזוי! זה רק המוח הקודח שלך הגדול עכשיו, יכול לחשוב על דברים כאלה. לא, תקשיב לי, לצאת מהחתונה? אני בהלם! לעזוב אולם, לעזוב אנשים, עשית חופה הכל ולהיכנס לאח הגדול? לא, אחי? מטורף. לא. אני בן אדם מטורף, אבל דבר כזה, עלית על הכל, אחי.